הוא ירד מדי נאציפיקציה, קרי אה, מלחסל את, כן. את אה, זלנסקי. מה, הוא ממש אמר לך במילים האלה? אני, אני לא חוסר. פס... אני על זה בגלל שזה כל כך, זה, זה הדבר הכי יקר, זה חיי מנהיג, <laughs> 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 וידעתי שזלנסקי תחת איום, הוא היה בבונקר שלא ידעו את מקומו, אני אומר לו, שמע, מה עם הסיפור הזה? אתה לא... אתה מתכוון להרוג? והוא אמר, אני לא אהרוג את זלנסקי. ואז אמרתי לו, אני צריך להבין שאתה נותן לי את המילה שאתה לא הורג את זלנסקי. הוא אמר, אני לא הורג את זלנסקי. אחרי הפגישה, עוד בא... באוטו מהקרמלין לשדה התעופה, אני מתקשר לזלנסקי ב... או בוואטסאפ או ב... טלגרם. אתה לא פחדת שהם יראו את זה? לא, הרוסים? אין לא. לי בעיה, 아. כי הייתי, לא, ההנחה היא שהקוראים, אז תקשיב, ההנחה שלי, התקשר היה... לזלנסקי ישירות, ואני אומר לו, תשמע, אה, יצאתי מפגישה, הוא לא הולך להרוג אותך. הוא אומר לי, אתה בטוח. אמרתי, מאה אחוז, הוא לא הורג אותך. אחרי שעתיים זלנסקי עלה למשרד שלו, עשה אה, סרט סלפי כזה מתוך הלשכה, אני לא מפחד והכל.